אני דיברתי על זה גם עם יסמין לפני כמה זמן וגם הזכרתי את זה בעצמך. בעצם רוב מי שהגיע למקלטים, אנחנו עוסקים הקורבנות של זוגות הגיעו למקלטים בשנה האחרונה, אז אני מדברת על קורבנות של סחר למטרות עבודה, לא זנות או דברים אחרים. בעצם הגיעו מארגונים, קו לא, הגברים האלה שהזכרתי הגיעו מקו לעובד, הנשים מקו לעובד גם, אני מניחה שהמוקד הפנו גם ו... אני זוכרת שנים טובות מאוד שבהן הייתה הרבה אכיפה יזומה. שהיו יוצאים פקחים של הרשות והולכים למשקים חקלאיים והולכים לבדוקים והיו עושים עבודה טובה יותר או טובה פחות, אבל עבודה... ואני לא... אם אני זוכרת נכון, היו תקופות שבכל מבצע האכיפה היו מוצאים כמה קורבנות. זאת אומרת, זה אפילו... זה היה ברמה שכל פעם שיצאו לשטח ידעו שיחזרו עם אנשים... אני לא מדברת על המקרים ה... צערים מאוד של מצאו תאילנדים בבורות וגילו שאין להם ויזה, אז שלחו אותם לנתב"ג ולא הלכו לראיין בכלל ולקרות למה הם שהו וגרו בתוך בורות, אבל ברוב המבצעים באמת, באמת הייתה הרבה מאוד אכיפה וגם המקלטים היו מלאים יותר, זאת אומרת, זה עובדתי. אני רק אוסיף את מה שאת אומרת, ב-2010 ו-2012 היו לנו 16 פרשות של המשטרה, זאת אומרת, משטרה יחד עם רשות ההגירה, יחד עם מפקחי עבודה מטעם משרד... הכלכלה אז, הכלכלה, התמ"ת. התמ"ת, ובעצם היו כ-150 קורבנות גברים מהגרי עבודה מכל מדינות דרום-מזרח אסיה, שבעצם הגיעו לפה לעבוד בחקלאות. וזה נעלם? לא, אני אגיד לך, אני אגיד לך על זה כמה דברים. אני רוצה לחדש גם עוד נקודה. צריכים לזכור שהארגונים יכולים לזהות את מי שמגיע אליהם, מנסם. רוב הקורבנות לא יכולים להגיע לשום מקום של קורבנות, והם בדרך כלל יהיו סגורים, נעולים, עד שמישהו יכולים פשוט להעלות אותם למטוס ולהעיף אותם מפה. ואכיפה יזומה בתחום הזה של סחר למטרות עבודה, זה משהו שאם הוא לא נעשה, 99% מהקורבנות לא יזומו, לעולם. זאת אומרת, הם יחיו עד שיעלו אותם למטוס חזרה הביתה. אני לא, באמת שאני לא מצליחה להבין איך המדינה יכולה להרשות לעצמה, אבל היא דווקא עושה, אני חייבת להגיד שכן יוצאים גם היום, ויש, כל שנה יש יותר ויותר פקחים, ואנחנו חושבים אותם, יותר ויותר פקחים, גם אנחנו נכנסים, גם במשרד העבודה, שיוצאים לשטח ועושים ביקורות. מה שאין עכשיו, שבאמת היה קיים בעבר, ובעיניי הוא כן מאוד מאוד חשוב, הוא שהם היו יוצאים ביחד, הם היו יוצאים ביחד וגם עם המשטרה. ואז, כי מה שקורה, למה אמרתי שנורא קשה לזהות עבדות? כי זה באמת פסיפס של ראיות, צריך לחבר גם את זה וגם את זה וגם את זה, ולא מספיק שלמשל הוא ישן בבור, ולא מספיק שלא שילמו לו שעות נוספות, ולא מספיק שאולי הוא עבד הרבה מאוד שעות ולא שילמו לו עליהם, צריך גם את זה וגם את זה וגם את זה, ואז זה יוצר תמונה שלמה. וכשיש לך פקחים שהולכים לבדוק את תנאי המגורים, ויש לך פקחים ממשרד אחר שהולכים לבדוק את תנאי המשכורת, ושמשלמים להם ועוד מפרישים להם את מה שצריך מבחינת זכויות סוציאליות, אז לא תמיד הם יודעים לחבר אחד עם השני. אבל הם כן עושים הרבה מאוד בתחומים של אכיפה מנהלית, זאת אומרת, הם כן מעמידים לדין, יש מיליוני שקלים שנותנים עיצומים. אבל זה בגלל שהם יכולים לקבל קנסות, הם רוצים כסף למדינה, זה בגלל הקנסות, זה לא באמת כי הם רוצים להעניש. אבל יש לזה אפקט מאוד מרתיע כלפי המעסיקים, כי מעסיק שמקבל קנסות על דברים כאלה שהם לא עולים עדיין לכדי עבדות, זאת אומרת, הם... יכולים להיות דברים של באמת של אי תשלום ימי חופש או תנאי מגורים שלא לחלוטין עומדים בתקן של זה, זה לא משהו שהיינו מגדירים כעבדות, אבל מעסיק שמקבל קנס על כזה דבר, זה קנסות משמעותיים, והוא גם מקבל, וזה יכול להיות גם תיק פלילי, תלוי באיזה מסלול הוא קיים, יש הרי גם עיצומים פליליים, אז הוא לא יגיע למצב שבו הוא ממש מחזיק עובדים בבור, אם כי חייבת להגיד שבשבוע שעבר הרציתי לפקחים חדשים של רשות האוכלוסין וההגירה, שעומדים הרי עכשיו שיילת חולות, אז צריך למצוא תעסוקה לעוד אנשים, אז ממש יפנו קבוצות גדולות של אנשים, יפנו קבוצות גדולות של אנשים, שבעיניי זה נהדר, שבאמת זה רק צריך לעשות להם באמת איזשהו סוג של וי פורמטי של מה המטרה. זה כמו מנהלת הגירה שהפכו להיות, כן. אז זה מה שאנחנו עושים. זה כבר בעיה. אנחנו עושים פירמות מחדש. אבל אחד מהעובדים האלה, אחד מהעובדים האלה אמר לי שבאיזשהו שלב הוא גם היה, הוא אחד מאלה שבאמת נודד בין כל מיני מחלקות, ובאיזשהו שלב הוא היה פקח שיצא לשטח ומסעדות. הוא אמר, את יודעת, אני הייתי ברעננה באיזה מסעדה, ופתאום מהקיר יצאו קוריאנים, ולמעלה, כאילו זה המסעדה, ולמעלה היה, כאילו, ומה עשיתם עם זה? אז הוא אומר לי, הרחקנו אותם, כאילו, לא ידענו
כאילו באמת זה לא היה מאוד מזעזע, אבל הם כאילו לא הבינו מה צריך לעשות, אז... את חושבת אבל ש... סליחה, אני לא פרה להתאפק. את חושבת אבל שמה שאמרת, שבאמת בשנים האחרונות זה שאין יותר את האכיפה המשולבת הזאת, זה קשור להיעלמות המוחלטת של המשטרה מהמערך הזה, זאת אומרת ההתפרקות המוחלטת של זרוע שר, וזה שאין באמת מי שייתן שם מענה. זה קשור, זה ודאי קשור, זה קשור כמובן גם לכוח אדם, וזה קשור גם לזה שהם כאילו לא רואים לזה הצדקה, אבל היום כן יש חזרה לזה, כן יש מקרים שבהם במפורש אנחנו כן, זאת אומרת, יושבים בישיבות תיאום ומחליטים לצאת ביחד כשיש מידע מודיעיני שמצטבר. יש אגב לגופים האלה מידע, ממש מחלקות מודיעיניות שעובדות מאוד מאוד יפה, במיוחד ממשרד העבודה. אגב, זה בהקשר של עבודת ילדים ישראלים, אנחנו ממש משתאים מהיכולות המודיעיניות שלהם, והם יודעים לכוון למטרות מסוימות, ואז כן יוצאים ביחד ועושים חקירה משותפת וגם משלבים אותם בכתב אישום. זאת אומרת, הרעיון הוא, אם היו כתבי אישום שלמשל בעבר רשות האוכלוסין יכלה להגיש על דמי תיווך, על עבירות של חוק עובדים זרים, בעצם יכלה גם להגיש על עבדות וסחר, פשוט זה לא הגיע לשם כי היא לא הצליחה לחבר למשטרה, אז היום אנחנו כן משתדלים כבר לכלול את הכל, זאת אומרת כן ללכת כבר באמת על הגדול ולהכניס את כל הקטנים, זאת אומרת את כל העבירות הקטנות והרגולטוריות בתוך הדבר הזה, אבל ברור שיש עוד המון עבודה, וברור שהעובדה שאין לי זרוע שר ארצית היא בעייתית. אגב, יש עדיין מחלק שר, אמי. יש מחלק שר שהוא כן עדיין, התפקיד שלו זה לטפל בפשיעה של זרים ונגד זרים. כמה אנשים יש? יש שם חמישה אנשים, לפעמים בתוך להב 433, שאת יודעת בדיוק מה הם עושים בשנים האחרונות, באיזה חקירה הם עסוקים. ולכן הם לא טיפלו בתיקים האלה בשנים האחרונות, אבל... כן, אבל עכשיו שהם סיימו את החקירות האלה, אז... שזה גם אסור שנרגיש אותם בשביל. אז לא, אז באמת הייתה החלטה יותר רצינית, שממש להעביר אליהם עכשיו תיקים יותר גדולים בתחום העבודה. ממש. ונראה אם הם מסוגלים לעמוד בדברים האלה, אז... הכל זה באמת, זה הדרגה, וזה עניין של לחץ, ובעניין הזה... זה ברור שגם הלחץ שלכם, הביקורת שלכם היא חשובה והיא עוזרת והיא מקדמת, אז תמשיכו. בדיוק יש לי שאלה לך בחזרה לרקע ההיסטורי והארכיות שאנחנו מגבים פה היום, שמחלט גם להילה וגם לסיגל רוזן שנמצאת כאן ובטח נוכל להגיד לעצמה. והשאלה שלי הייתה, מה הייתה המעורבות של ארגוני החברה הישראלית, ארגוני החברה האזרחית בישראל, במעורבות של מחלקת המדינה האמריקאית? זאת אומרת, אם היה איזשהו מהלך מתוכנן או מקרי של ארגוני החברה האזרחית בישראל, שהעלה את המודעות גם יותר במחלקת המדינה, ובעצם הניע את השינוי. זאת אומרת, למה פתאום ואיך היו לאמריקאים את כל המידע החשוב הזה כדי להוביל את ישראל ולהיות כל כך כמובן... סיגל, את רוצה להתחיל בתור מי ש... בתור מי שהייתה שם. אוקיי. זה התחיל מזה שאנחנו תמיד, מה זה תמיד? זה היה ממש בימים הראשונים של המוקד, ב-98-99, כבר אז נוצר קשר תמיד עם הפוליטיקל אופיסר של השגרירות האמריקאית, וכל השנים היו בקשר עם הפוליטיקל אופיסר בכל מיני נושאים שקשורים, כמו שאר הארגונים שקשורים להפרות זכויות אדם. וכשעבר החוק הזה, אז נודע לנו מהפוליטיקל אופיסר של השגרירות האמריקאית שעבר כזה חוק, וגילו עניין מיוחד בכל אותן עדויות. אני זוכרת באותה שנה, ב-99, היו לנו 400 עדויות מנווה תרצה של נשים שהיו כלואות שם, וגילו עניין מיוחד בעדויות האלה, מסיבות מובנות, וכתבנו את הדוח צללים הראשון. כשדירגת ישראל, מה לעשות? אי שם בין פקיסטן ובחריין. האם היו לכם חששות לאיזשהו בקלש מטעם גורמים במדינה של היוועדת, מטעם או מטעם החברה הישראלית? זאת אומרת, נכנסת כניסה מוחלטת בחוץ, וכולי, נהיית שבקלש פוליטי של היות. מצטט את מה שאמר לנו, מי זה היה? רגע, אני זוכר, היה שר המשפטים, את המילים האלו בדיוק אמר. הוא נזף בנו בכנסת, ואמר, מאיר שטרית, היה שר המשפטים, ובדיון בכנסת של אותה ועדה, הוא אמר, את הכביסה המלוכלכת מחפשים בבית ולא בחוץ. זה ציטוט מדויק מהפרוטוקול המיטב זיכרוני, הצולע. אני אגיד אבל רק בהקשר הזה,
העניין המרכזי, לפחות ממה שאני הצלחתי לראות במחקר שלי, שוב לא הייתי שם, סיגלתי זה להגיד יותר, זה באמת היה בזנות אבל, והמוקד האכיפה של ארצות הברית באותן שנים, ובמידה מסוימת גם היום, אבל פחות, היה זנות. והעובדה שאלה היו, זאת אומרת, זה היה, זה מה שהיה, אבל זה גם מה שהם חיפשו. ולכן אני חושבת שחלק מהלחץ המשמעותי נבע מזה שהעדויות האלה היו בתחום שבדיוק היה יעד, יעד של חקיקה ושל מאבק פנים אמריקאי ביחד לזנות. לא, זה, אני רק יכולה להגיד באמת גם כמי שהייתה שם, ש, ו, ועל השולחן שלי הצטברו הפניות שלכם ושל סיגל, ו, ובאמת זה נערם מן בקשות הומניטריות כאלה לתת, לתת מעמד לקורבנות ש, שכבר הצלחנו להבין שהן קורבנות סחר, אבל, אבל לא היה לנו באמת שום, לא היה לנו מה לעשות איתם, ולא היה לנו נועל, ולא היה לנו אפשרות לתת להם שום דבר, ו, ואיפה לשים אותם, ו, וכן התחלנו להבין שאנחנו כן צריכים בעצם את העדויות שלהם כדי לשבור את המעגל הזה, זאת אומרת, גם ראינו שהן חוזרות כל הזמן, זאת אומרת, ראינו שאנחנו מגרשים אותם, והן שוב חוזרות ושוב חוזרות ושוב חוזרות, והבנו שצריך לעשות משהו אחר כדי להפסיק את המעגל הזה. ובסוף אני זוכרת שפשוט היה לי מגדל כזה על השולחן, ורחל גרשוני אמרה לי, ומה עושים, ומה עושים, ומה, ו... אז אמרתי, תראי, יש ועדה אוניטרית, אבל היא לא מתכנסת, זאת אומרת, זו הייתה תקופה שהיא לא התכנסה, איזה שנה, ו... והיא לא... ואמרנו, אבל כאילו אין טעם להעביר את זה אליה, כי הם לא מתכנסים. והחדר שלי היה ממש חדר ליד לשכת השר. זה היה לי קשרים קצרים איתם יחסית, זה היה שר פורז, אני חושבת, באותה שנה. ואז אמרתי, טוב, אני בעצם זו סמכות השר, השר הרי ממונה על הוועדה ההומניטרית, אבל ההומניטרית לא מתכנסת, אני אלך לשר, הייתי אז מאוד מאוד תמימה וצעירה. אמרתי, טוב, הנה, קלאסית הבקשות, סיכמתי כל אחד, כתבתי המלצות, והשר התחילת את אלף חמשים לכל אנשים, כן, משהו שנשמע היום קצת הזוי, אבל אלף חמשים. אני יכולה להגיד את זה, כי אנחנו מוכנים להכין. אני כבר לא במשרד הפנים, ולצערי, לא יכולה לתת להם הנחיות יותר. אבל כן, וככה זה התחיל, ואז באמת אחרי תקופה של ניסיונות כאלה פשוט כתבנו את הנוהל, זה היה... ואז גם הקמנו את המקלט, זאת אומרת המקלט, הממשלה הקימה, אבל גם זה היה משהו של... אמרו טוב, יש איזה שעת רצון, צריך מהר מהר לפתוח מקלט, אין לנו איפה לשים את העדות, לא יכול להיות שהם יישבו בכלא, במשמורת. באכסניה. או במלונות, וזה עולה המון כסף גם. וימשיכו לעסוק בזנות. וימשיכו לעסוק בזנות, וכן. אמרו, אוקיי, יש לכם חודש עכשיו, אנחנו מעלים לממשלה בעוד חודש, תכתבו נוהל, איך המקלט יעבוד, איך המשפטית, איך הוא, זה, מה השעות, מה זה, הכל כאילו, תכתבו נורא נורא מהר, ואיכשהו זה... קרה, ועד היום, עד היום פועל לפי הדבר הזה, אבל אין ספק שהלחץ הזה והעתירות שהיו גם, כן, זוכר גם את נעמי לבנקרון מהתקופה הזאת מאוד, ועתירות על המקרה הנוראי של האישה שהתאבדה, שלפני שנה קרן חילוט נתנה לבת שלה כספים לשיקום כתוצאה מהטראומה שנגרמה לה בגלל שאימא שלה הייתה קורבן סחר. זוכרת את זה מאוד עד היום, היו מקרים באמת כאלה מובהקים שממש זעזעו, שכן גרמו לזעזוע, והשילוב הזה של הלחץ, שאז אולי תפסנו באמת את התפקיד של הארגונים כארגונים המציקים האלה, של כאילו כל בבקשה ועוד פעם זה, אבל, ועוד דיון בכנסת ועוד זה, אבל בסוף הבנו שזה בעצם אנחנו באותו צד, ובעצם באותה מטרה. היי, שאלה שלי מתחלקת לשתיים. הזכרת גם את דברים שלך, וגם הזכירו לפנייך שיש אתגרים חדשים במדינות שבעבר היה צריך לקבל ויזה כדי להיכנס מהן לישראל, ועכשיו לא צריך. אז בעצם מה דרכי הפעולה שנוקטים בהן מול התופעות האלה, כי הרי אי אפשר להחזיר, מאוד קשה להחזיר ויזות למקום שכבר אין, שלא צריך ויזות אליו, צור משבר מול המדינות. וגם האם הלקחים מהמדינות האלה, בעיניי סיבה לא להרחיב את זה למדינות אחרות, כי נגיד אם דיווחים על קזחסטן, למדינות אחרות, שכן יש קל לבטל את מערכת הסדר הדיווח גם מולן. לגמרי, לא, אנחנו גם התנגדנו לכל ההסכמים הקיימים, לא שזה עזר לנו, אבל לחלוטין התנגדנו, אנחנו ממשיכים להתנגד, מה שכן הצלחנו להגיע פחות או יותר להסכמה בין משרדית,
היא לפחות להפוך את, את הנטל. זאת אומרת, היום ההסכמים האלה הם קבוע שהם הם מתחדשים כל שנתיים, זאת אומרת, באופן אוטומטי הם מתחדשים כל שנתיים או כל שלוש שנים, בהיעדר צד שבאופן אקטיבי מבקש להפסיק. ומה שאנחנו בעצם מנסים להגיע להסכמות זה שזה יהפוך, זאת אומרת זה יפקע אחרי שנתיים ואז יצטרכו באופן אקטיבי לחדש. אז לפחות זה, זאת אומרת, זה אנחנו עושים את זה במקרים שבהם אנחנו מבינים שאין מה לעשות, שאנחנו לא נצליח לעמוד בפני הלחצים המאוד מאוד חזקים ולגיטימיים, יש לומר, להעביר, לחתום על ההסכמים האלה. ולכן אנחנו לפחות מנסים למזער את זה ואז לאפשר לעצמנו איזושהי תקופה של לראות אם יש אביוז של ההסכם הזה, בין היתר בעלייה של סוחר, כדי להתנגד. אז זה מאוד מאוד קשה לבוא עם מספרים ולהגיד, הנה אתם רואים עלייה, כי אנחנו בפועל לא רואים באמת עלייה, זאת אומרת, המשטרה אומרת שיש עלייה, כולנו מרגישים שיש עלייה, אבל כשמסתכלים על המספרים, אנחנו לא יכולים לדעת כמה תיירים שנכנסו הם באמת תיירים, וכמה מהם היו קורבנות סחר שפשוט לא איתרנו אותם, כי הם רובם כן יוצאים בזמן, הם כן נשארים, הם לא נשארים מעבר לתקופת האשרה שלהם, או שהם פשוט מתחת לרדאר באמת, ואנחנו לא יכולים לדעת, או שפשוט סתם זה תייר שנשאר באופן לא חוקי, גם כאלה יש המון. ולאו דווקא קורבן סחר, אז נורא קשה לבוא ולהגיד, הנה אתם רואים, מאז שחתמתם יש עלייה, יש גם עלייה מאוד יפה בתיירות מאז, זה דברים שנורא קשים לנו, אנחנו מאוד נשמח למחקר בתחומים האלה, וכאן אני חושב שאני בפור משטרתית, לא מחקר, אני חושב שאפשר... מחקר, לא, אבל גם מחקר הוא משהו שיכול להיות... אנחנו בנו מבקשים הרבה פעמים את המספרים האלה, גם בשאיתות, בבקשות חופש מידע, ואי אפשר, זאת אומרת, את המספרים שמאוד קשה. כי אין אותם, זה לא שאנחנו, יש לנו אותם ואנחנו לא נותנים, פשוט אנחנו לא יודעים, באמת לא יודעים. אין לנו את הבסיס בכלל להתחיל את המחקר, כי אנחנו לא מצליחים להשיג מספרים. נכון. אבל רשות ההגירה בכנסת כן באה ומתריעה לנו ואומרת כל פעם מידע על עלייה מאוד מאוד גבוהה באחוז במספר המסורבים בגבול, שזה כבר אומר דרשני, כי ברגע שהם מסרבים לנשים בפוטנציה שהן עלולות להיות קורבנות סחר, אז וזה אחרי תשאול של בקרי הגבול, אז כן יש, ניתן ללמוד מהמספרים האלה. כן, יש להם ממש עילות, זה מאוד מעניין, יש להם ממש עילות סירוב בגלל חשד שמגיעה למועדון חשפנות, סירוב בגלל חשד שמגיעה למכון ניסוי, סירוב בגלל המכון, כאילו ממש, ואז הם יודעים לפלח בסוף השנה כמה נשים הודו, זאת אומרת, או אמרו שהן מגיעות לדבר הספציפי הזה. אבל אם לא היה מכון ניסוי, נגד אלה שמביאים אותם ולפעול נגדם בכיס. זה מה שאנחנו עושים. מחליטים לקחת להם את הרכוש, תאמין לי, זה יופי עובד. אז זה באמת תחום של אכיפה משולבת ואכיפה כלכלית, לא ניכנס לזה, אבל באמת יש עלייה מאוד גדולה, ויש חוקים חדשים של חוק הגבלת שיבוש במקומות, שמאפשרים לנו באמת להוציא צווים מנהליים וחילוטים. וחילוטים יחסית בהליך מאוד מהיר, ועושים את זה. אני יודע שבתל אביב סגרו את כל המכוני עיסוי של הזנות, רק בגלל שהיה מפקד יחידה שלקח את זה על עצמו באופן אישי. זאת אומרת, אם רוצים, זה כמו דיאטה, אם אתה רוצה ממש לעשות דיאטה. לא, נכון. זה לא טובה. זה לא טובה. זה לא טובה. יש לנו לא, אז אני רוצה לשאול משהו בהקשר אחר, אבל דומה. הזכרתם כאן את הוועדה, ועדת משנה שפעלה לסחר, והוועדה הזו עסקה הרבה מאוד פעמים, סגל גם הייתה מעורבת בזה הרבה, בנושא של פגיעות מיניות וניצול מיני של נשים שלא בהכרח הובאו לכאן כקורבנות סחר, אבל סבלו כאן מכל מיני פגיעות מהסוג הזה, ולנשים האלה אין כאן פתרון. זאת אומרת, נעשתה עבודה מאוד יפה בסחר, אבל לא נעשה כלום לגבי נשים שנאנסו, שעברו כל מיני התעללות מינית, אם זה בבית של מעסיקים וכן הלאה. זאת אומרת שאם לא הצלחת להגיע לסחר, או לפחות לראשית ריאה לסחר, אנשים האלה לא יכולות לקבל כלום מהמדינה. אין מקלט שמוכן לקבל אותן, אין טיפול רפואי שניתן להן. יצאו מהמעסיק, אין להם ביטוח, אין להם עבודה, אין להם קורת גג, אין להם כלום. והשאלה אם, כיוון שגם הוועדה הבינה שיש כאן בעיה, והוועדה עצמה שעסקה בסחר הבינה שהנשים האלה הם בעצם
בדיוק על הגבול הזה הבעייתי שלא קורבן, אבל הרבה מעבר לסתם עוד עובד. את לא חושבת שיש משהו שכדאי לקדם בנושא הזה, לעורר, לפתוח משהו שבמסגרת התפקיד שלך אפשר, אם זה יחד עם המקלטים, אם זה באשרות שניתנות, או בכל סיוע אחר לאותן נשים? אני כן יכולה להגיד לך, זה נכון שלא התמקדנו בזה כמשהו ספציפי, אבל כן היו כמה מקרים שהגיעו אולי כחשד לסחר ובסוף לא הבשילו לזה. כן נותנים, זאת אומרת, נשים שכן הגישו תלונות במשטרה בעצם וגם מתנהלים חקירות ואז הן מעידות. יש לי כמה תיקים כאלה שבעצם המחשבה היא לשבץ אותם מחדש אצל במעסיק אחר, ככל שהן רוצות כמובן להמשיך לעבוד. אצל מעסיק בטוח, ובמקביל למעידות ומגישות, בעצם נשארות כאן לבית. אבל היא נותנת סיוע. היא נותנת סיוע בזה שהיא דואגת שיהיה להם אשרה, אשרה שתאפשר להם לעבוד, והיא מלווה אותם בהליך, והיא נתייחסת להם כנפגעות עבירה. כן, חל עליהם כל הזכויות של נפגעי עבירה וליווי של הפרקליטות, למשל, וסיוע משפטי, שעכשיו התחיל לתת רגע סיוע משפטי לנפגעי ונפגעות תקיפה מינית. אז זה לא נכון שאני חושבת להגיד שאין כלום, נכון שזה לא כמו, בטח לא כמו בסחר, וזה גם נורא עניין אולי של מזל, אין כלום נכון, אבל חלק מהמקרים שהגיעו אגב דרך הקו החם, הם מקרים שבאמת לא הבשילו לסחר ועבדות, אבל הם מקרים של בהחלט של פגיעות מיניות, וכן נעשה ניסיון, באמת היום יש כן תיאום ככה בין משרדי יפה, עם הקו החם, ומנסים למצוא להם פתרון באמת של מעסיק טוב. זה באמת היום היו אלף התכתבויות על איזה מקרה של אישה שנפגעה מינית, משהו יחסית מינור, היא לא חשוב, אבל הגישה תלונה, והמעסיק היה סופר בסדר, ובא איתה להגיש תלונה, והמעסיק החדש. כאילו זה לא היה מעסיק שהטריד אותה, זה היה עובד דווקא ישראלי אחר שהגיש, ואנחנו רוצים לעשות הכל כדי למצוא באמת פתרון זה שאפשר. זה באמת מקרים שלא ראינו אותם כתופעה, כמשהו שצריך לקבל איזשהו נועל ספציפי. אבל שווה לחשוב על זה. רק לענות שהקו החם עושה עבודה נהדרת, באמת, בתחום הזה, שקו החם של רשות ההגירה, שהם באמת האנשים הכי הומניים שפגשתי, או בעצם, כמו, כן, אוקיי, בסדר, אבל בכל זאת, זה מטעם רשות ההגירה, והם מתקשרים המון כדי לשאול ולנסות להבין איך בעצם להגיע לאותה אנשים, אם זה פיליפיניות או תאילנדיות, ובשפה שלהן, ולגשר על פערי התרבות ועל הפחד מלדבר בכלל, כדי באמת לנסות להבין איך להגיע לזה ואיך לקבל מהן את המידע כדי לטפל. אז הרבה פעמים גם יש את העניין של הנגישות ושל איך להגיע לשטח ליד המעסיק ואיך להוציא אותם משם, לשלוף אותם כדי באמת לקבל את המידע. עכשיו אני כן יכולה להגיד שבזכות הקו החם, כן יש לנו מקרה של בחורה תאילנדית שכן מעסיק אנס אותה אי-אלו פעמים ובסופו של דבר כן הגיע למקלט. אז יש גם מקרים כאלה, כמובן שיש תמיד את הבעיה עם זה. פעם אחת או יותר? זה אחת השאלה. הגבול, כן. אבל אגב, הקו החם הם ביקשו הכשרה, עכשיו שאנחנו באמת הולכים לעשות להם, ואנחנו גם משלבים שם באמת גם את אנשי רשות האוכלוסין ומשרד העבודה, שאליהם מגיעים התלונות מהקו החם, וביקשו ספציפית גם הכשרה על הטרדות מיניות, כדי שהם ידעו גם לזהות מה זה הטרדות מיניות, וידעו מה לעשות, וזה תהיה הכשרה משותפת עם המשטרה ועם זה, ואנחנו כן נשמח גם לעזרה שלכם לנסות לאתר באמת מי יכול להעביר הכשרה כזו בנושא של הטרדות מיניות, שזה לא תחום המומחיות שלנו. זה משהו שאנחנו מנסים לבנות עכשיו. תעשייה, כן, חשבנו עליהם, כן. אני רק רוצה לומר שעל אף האופטימיות היחסית שביטאת, אני רוצה קצת לחזור לך, לשאול אותך קצת על הדברים שמעיין אמרה, כבר אין לנו ממש זמן, אבל רק לומר ש... זה נכון שהמדינה עשתה צעדים אדירים, ובאמת אי אפשר, מסתכלים על הארכיון הזה, בטח מהעבודה שעשינו עליו, אבל גם כל מי שעוסק בתחום הזה יודע שהמצב אחר לגמרי, אין, יש מערכים, זה מצב אחר. אבל התחושה, לפחות שלי, כמישהי שהיא באמת מביטה מהצד כחוקרת, זה שבתחומים של הגירת עבודה שאינה למטרות זנות, נעשו כמה צעדים, באמת, הבילטרליים, צעד משמעותי מאוד, אבל גם צריך, חשוב לקחת בחשבון שגם ההסכמים בילטרליים הם לא תרופת קסם, הם עדיין, זה לא ימנע מצבים של ניצול באופן מלא, אנחנו רואים את זה כבר מהמחקר המלווה של סימי, שיש הרבה מאוד ניצול עדיין בשווקים האלה, נכון שהם לא באים עם חום, אבל עדיין האצבע צריכה להיות על הדופק.
ואנחנו כולנו יודעים, זאת אומרת, המדינה יודעת של קבוצות, קבוצות פגיעות. לכן אני חושבת שהשאלות של איך אנחנו בכל זאת, כאנשים שעוסקים בנושא של ניצול חריף של עובדים בשוק העבודה, לוקחים את הקבוצות האלה, שנכון שהן קשות לזהוי, אבל כן מצליחים לזהות אותם. זאת אומרת, זה נכון, זה קשה, זה אחרת, כי על זנות אנחנו מניחים שאם היא עוסקת בזנות, אז היא קורבן סחר וגמר. כאן יש צורך בבדיקה. אבל לבצע את הבדיקה הזאת בצורה שהיא יותר, אפקטיבית באיזשהו אופן, שהיא יותר פרואקטיבית. אני חושבת שזה משהו של המדינה שעוד קיבלת דרך מאוד משמעותית לעשות בה, והרבה ללמוד ממה שקורה במקומות אחרים. ששוב, לא, אנחנו באמת מודל בכל מיני דברים מסוימים במאבק של סחר בבני אדם, אבל יש מקומות שבהם פשוט לא הייתה תזוזה כמעט בשנים האלה, ב-20 שנה בעצם. בערכתי, כן, אני שומעת מה שאת אומרת, ואני מקווה שיהיו את התיקים האלה, ונראה אחרת שאני טועה. אבל נראה לי שיש פה איזשהו עיוורון אדיר לגבי הנקודות האלה. זאת ככה מין הערת מדחדכת יותר שלי לסיום, אני לא יודעת אם את יכולה להגיד עליה. ויהל רצתה עוד לומר משהו גם, אני לא יודעת אם דינה רוצה... לא, לא, זה לא לדינה. אני רציתי להגיד, זה כל כך אנחנו, אקטיביסטים ואקדמאים חלק שהם גם וגם, ישר ללכת ליאללה וקדימה. אני רק רציתי שנייה לעצור ולהגיד שאנחנו בעצם, להזכיר שאנחנו חוגגים את ההשקה של הארכיון, ושהאלמנט הזה של היסטוריה ארגונית הוא חתיכת נקודת עיוורון מטורפת בארגונים של החברה האזרחית בישראל, וזה בחייה לדורות. כן, חד משמעי. לא מדברים על זה. עכשיו, סיגל יש אחת, כן? היא בעצמה זיכרון ארגוני. והם משתיים. והם משתיים, ולאומי. יש איזה כמה. וקודם כל, ממש ברמה אישית, אל תזרקו קלסרים. זה אולי האמירה הכי משמעותית שיש. אבל חשוב שכאילו, מחד כל מי שבארגונים, לקחת את זה בחשבון שיש פה מהלכים שאפשר ללמוד מהם היסטורית, ויש פה ידע שנצבר ונוצר, והרבה מאוד נורמות התנהגות, איך קוראים זה, ארגוניות, שחשוב להעביר אותם הלאה, ואני אומרת לחוקרים ולחוקרות, ואנחנו צריכים לחלץ אותם ולהעביר אותם. עכשיו יש את, עכשיו את הארכיון הזה, ואישה לאישה עובדת מאוד על הארכיון הפמיניסטי, אז אפרופו קלסרים, אולי אפשר לסרוק להם גם קצת, ותיקחו את זה בחשבון בבקשה. ובאותה הזדמנות הזאת אני רוצה גם להגיד שעל הארכיון הספציפי הזה עבדו 4 אנשים עוזרים מחקר מאוד מאוד קשה, שעוד פה 2 נציגות שאני רוצה להגיד להם תודה באופן אישי, שירה ואורפה, ואדר וחולות שלא נמצאים כאן, אז תודה רבה על השעות הקשות של השכרה הזאת. אז באמת, קודם כל תודה לכולם, תודה רבה ליעל על הערות סיכום היפות, ואני רק מקווה שבעוד עשור נסתכל על הארכיון של השנים ונגיד וואו איזו כברת דרך עברנו מאז. ויש פה חוברות? חלק היסטורי.